מדינת ישראל יש עכשיו משימה לאומית אחת, להילחם יחד בקורונה. אנחנו בעיצומו של אחד המשברים החמורים ביותר בתולדות המדינה. אנחנו נעבוד ללא לאות לסייע לאזרחי ישראל לעבור את המשבר, גם מהאופוזיציה, כי זה מה שחשוב עכשיו. אבל משבר הקורונה הוא לא היתר ולא אישור לוותר על ערכים. נשב תחת ראש ממשלה עם שלושה כתבי אישום. הבטחנו שלא נשב בקואליציה של סחטנים וקיצונים. אמרנו שלא ניתן לפגוע בדמוקרטיה הישראלית. דווקא בשבוע שבו ההתקפה על רשויות החוק הגיעה לשיא, נותנים פרס למפירי חוק, פרס לעבריינות. מי שזוחל לממשלה כזו שלא ימכור לנו שהוא עושה את זה לטובת המדינה. אנחנו נמשיך, כמו שעשינו בכל השנים האחרונות, נשרת את עם ישראל בנחישות ובאמונה. נשמור על החזון של המרכז הישראלי. יחד עם בוגי, יחד עם כל חברינו, נלחם על הדמוקרטיה, על מערכת המשפט, נלחם על הכלכלה, על הבריאות, על פיצוי לכל מי שנפגע מהמשבר. בשביל זה אנחנו פה, וזה מה שחשוב עכשיו. מה שאנחנו הולכים לעסוק בו, הוא הגנה על הדמוקרטיה הישראלית, אבל לא רק. משבר הקורונה מעלה שאלות קשות. כמה מיטות בית חולים יש לנו? כמה מיטות נצטרך? כמה בדיקות יש לנו? כמה בדיקות נצטרך? איך נגן על הצוותים הרפואיים? איך נגן על ההורים שלנו? איך נחזיר את הכלכלה לתפקוד מלא? הצד הכלכלי של המשבר מנוהל רע מאוד. בקוריאה האבטלה ירדה החודש ל-3.3%. בישראל היא עברה את ה-20%. מה הם עושים נכון שאנחנו לא עושים? איך נגן על העסקים? איך נגן על העובדים? איך נוודא שכל מי שיושב בבית יהיה לו מקום עבודה לחזור אליו? אנחנו נעזור בכל החלטה שתסייע למערכת הבריאות, תסייע להחזיר את הכלכלה למסלול. ואנחנו נשגיח על הממשלה בשבע עיניים. יש לנו תוכניות, יש לנו ידע, יש לנו אחריות לאומית, כמו תמיד אנחנו נעבוד בשביל עם ישראל ואזרחי ישראל. יש ביטוי עברי יפה, דרך הישר. כמו תמיד, דרך הישר זו הדרך שבה נלך. אני רוצה להזמין את הרמטכ"ל, האלוף בוגי יעלון, חבר הכנסת בוגי יעלון, להגיד כמה מילים. ערב טוב, ערב עצוב הערב. במשך זמן רב עמלנו ליצירת אלטרנטיבה שלטונית שתחזיר את המדינה למסילה. אלטרנטיבה של מנהיגות, של דוגמה אישית, נקיית כפיים, שאכפת לה מהמדינה היהודית הדמוקרטית, שרוצה לאחד את החברה הישראלית על כל מגזריה, נוכח השיסוי, השנאה, הגזענות והכיתוב. מנהיגות שתשקם את הדמוקרטיה הישראלית, הנדרסת ונרמסת תוך פגיעה במרכיבי האיזונים והבלמים ובשלטון החוק. בסיסמה ישראל לפני הכל לא ראינו סיסמה ריקה, אלא נכונות להתגייס לטובת המדינה והחברה כדי לרפא רבים מחוליה. איחדנו כוחות, יצרנו כוח פוליטי, חשבנו גם שבתחומים רבים המדינה מתנהלת ולא מנוהלת. אחד מהם התפוצץ לנו בפנים בימים אלה, הבריאות, לנוכח המגפה הנוראה. הצלחנו תוך זמן קצר ליצור באמת אלטרנטיבה שלטונית במלוא מובן המילה, שגם הפיכה רוח לתקווה ושינוי בקרב רבים מאזרחי ישראל שהצביעו עבורנו. לצערי, החלטתו של חבר הכנסת בני גנץ להיכנס, לזחול לממשלתו של בנימין נתניהו, שמסמל את כל מה שאנחנו מתנגדים לו ומבקרים אותו, בדרך בו נעשית בימים אלה, הכניסה הזאת נרמסת כל נורמה על ידי בנימין נתניהו. הכניסה הזו בלתי מובנת ומאכזבת. ברור של נוכח המגפה הנוראה, כולנו חייבים להתגייס. חייבים להתגייס כדי להילחם בה, בין אם מהקואליציה או מהאופוזיציה. אנחנו מחויבים לכך, ואנחנו נעשה את זה. התחלנו היום לעבוד בוועדות הכנסת. התחלנו לחשוף כמה דברים שאפשר היה לעשות אותם אחרת. אך אי אפשר להיות שותפים לניצול המגפה
כדי להימלט מספסל הנאשמים, לנסות ולשתק את מערכת המשפט, לנסות ולשתק את הכנסת, לא לציית לפסיקות בגץ ועוד ועוד. לפיכך לא נתרא בידי יאיר וידי ברירה, אלא להכריז על הליכה משותפת כסיעה שתילחם כנגד כל התופעות השליליות האלה מהאופוזיציה. אין לנו ארץ אחרת, גם אם אדמתנו בוערת, שנעשה ביחד ונצליח לטובת מדינת ישראל והחברה הישראלית.